בוקר חדש עולה על תיכון צפיר בירוחם. מנהל בית הספר ביקש לכנס את כל התלמידים והמורים כדי להודיע הודעה חשובה. תודה. תלמידי תיכון צפיר, הקשיבו. אני שמח להכריז על פתיחתו של הפסטיון. בתאריך ה-19/6 יחל הגמר הגדול של תיכון צפיר. לגמר הגדול יגיעו קבוצות שיבחנו על ידי שופטים מהשורה הראשונה בתחום. אני מציע לכם להתגונן טוב טוב, כי יהיה מייגע שלכם המנהל. תיכון צפיר, מקום נפלא.